הכל דבש, די די עם הפלש. די, די. היי אהובה, יקירה, חמודה. די, די. היי אהובה, יקירה, חמודה. נדירה. לא מקללת, רק בלב. לא מרימה את הכל, לא מרחלת, הרבה. שמה טיפה וולט, לא פותחת היום בלי קפה גדול. הפוך דל על שיבולת שועל, 2 סוכר בלי קצב בכלל, נטול קפאין, קקאו מעל, ומי שמדברתי לפני לא שתה ולא מעשנת ומבריזה מטברנות, סך הכל בחורה זורמת נוחה ולא עושה סצנות, סך איתור בו כולם ידעו בשמחות עושות לי מיגרנות, מה תחוף לי לצאת? האווירה של קונצרט, אין לי כוח